זה כן. אז כל מי שאומר לא, אנחנו אומרים לו נעם. נעם זה כן. לא. כן. נעם, ז'ודי, זה נעם. אני מקווה שאני מבטא את זה נכון. נעם זה כן. ועניין של איזושהי פילוסופיית חיים כזאת, באמת של להגיד אוקיי. להגיד כן, להגיד ללכת על זה. בוא ניפתח. בוא ניתן לדברים לבוא. נעם זה כן. איוה. גם כן, זה כן. כל מה שאנחנו רוצים לגעת בו, כל מה שמדליק אותנו, נמצא.